היי, היום אנחנו נכין לכם מאפינס תירס, ואני זוכרת שהרבה זמן לא עשינו לכם סרטון. סליחה, לא מאפינס תירס, מאפינס זיתים. אבל זה גם יכול להיות מאפינס תירס. זה פשוט אותו מתכון, רק שבמקום זיתים שמים תירס. אורית צודקת. במקום תירס שמים זיתים הפוך. נכון. או במקום תירס זיתים, או במקום זיתים תירס. התחלנו לתירס, כן. כי התחלנו תירס זה קשה להם. נכון, התוספות משתנות. אז מה אנחנו צריכים בעצם? אנחנו צריכים גביע אחד בשלם של קוטג', 3/4 כוס קמח עם כפית אבקת אפייה, כ-100 גרם גבינה צהובה מגורדת או חתוכה קטן, ועוד קצת בשביל לשים מלמעלה. כפית שטוחה של מלח, לא חייבים, אם רוצים, אם אוהבים, זה יותר טעים. חצי כפית פלפל שחור גרוס ורבע כפית טימין, 2 ביצים, והתוספת שלנו הפעם למאפינס היא הזיתים שאורית חתכה אותם מאוד מאוד יפה. אז בואו נתחיל. אורית, תכניסי לכאן את הביצים חמודה שלי בזהירות. וזה עשינו בבית ספר שלי, כי אני כבר 4 חודשים בבית ספר. נכון, אורית תלמידת כיתה א', 4 חודשים בבית הספר. אתם רואים שאני מוסיפה יותר מקוטג' אחד, מפני שיש לי פשוט שארית של קוטג' נוסף, אז אני מוסיפה אותו, עוד איזה שליש. אם לא, הייתי שמה שליש שמנת מתוקה, או חצי גביע יוגורט, או חצי גביע שמנת חמוצה, ככל העולה בדעתכם. יופי. לזה נוסיף את הגבינה. עם הידיים? אפשר גם עם הידיים. זה לא מלאכת, מעדיפה ככה. מצוין. כל הגבינה, לא נוותר על שום דבר, כי זה המון טעם טוב. את התבלינים את יכולה להוסיף. את כולם? כן. בבת אחת? כן, בבת אחת. אוקיי. זה כבר מדוד, מצוין. עכשיו אנחנו נערבב ערבוב ראשוני, לפני שאנחנו מוסיפים את הקמח והזיתים. אורי מאוד אוהב את המאפינס האלה לארוחת ערב, זה ממש טעים לכל המשפחה. וגם לבית ספר. נכון, אם נשאר אז לוקחים אחרת לבית ספר, זה פשוט נהדר, עם קצת ירקות ליד זה אפשר. ארוחה טעימה, מלאה ומושלמת. הנה, איחדנו את כל המרכיבים, הכל מעורבב, ועכשיו נוסיף את הזיתים. נשפכי את כל מה שיש פה. יופי. ובשלב האחרון את הקמח. יש לי פה 3/4 כוס קמח עם כפית אבקת אפייה. אנחנו נתחיל ונראה אם העיסה מספיק, בגלל שהוספתי עוד קצת קוטג', אז אם העיסה תהיה דלילה מדי, נוסיף עוד איזה כף או 2 קמח. הבצק צריך להיות נוח לעבודה, רך, גמיש ונוח לעיבוד, כך שניתן ליצור כדורים ולהניח אותם או בתוך תבניות מאפינס, או פשוט על נייר אפייה אחד ליד השני. עם הקמח לא לערבב יותר מדי, שזה יישאר אוורירי, פשוט עד לרמה של האיחוד. זהו זה. והיום? 2-3 דקות, ויש לנו את העיסה מוכנה, יפה, אין צורך בעוד קמח. אתם רואים את המרקם? מצוין. אפשר גם עם 2 כפות להניח אחד ליד השני. אוקיי. אז אנחנו עכשיו הרתמנו את הידיים, ואנחנו עכשיו נתחיל לעבוד, לעשות גושים של מאפינס עם כל מה שעשינו. נכון. אני עושה את זה בעזרת 2 כפות, באופן הזה, עושה ערימה תלולית, ואורי אוהבת לעבוד עם הידיים ולהכין כדורים, ולכן היא מרטיבה את הידיים. כדי שלא ידבק. בדיוק, כדי שלא ידבקו לה. קדימה, ממי, תניחי את שלך. ותכף אנחנו הולכים לפזר את הגבינה שפה. נכון. אספת קצת. נכון. ונותן עוד טעם ועוד יופי למאפינס שלנו. זה קטן מדי? אוקיי, תוסיפי חומר, עוד, ועדיין. בסדר. מצוין. אנחנו משאירים קצת רווחים, כי אין לנו היום תבניות מאפינס, ולכן אנחנו... בפעם הקודמת באו. נכון. תירס גם לא היה. נכון, אבל בדרך כלל עדיף לעשות את זה בתוך תבניות מאפינס. בפעם הבאה נשתדל להדגים. ואנחנו מכינים אותם פשוט במרווחים, נותנים להם מרווח להתפשט באפייה. כי גם ככה באפייה הן נצמדות אחת לשנייה והן מתחילות להיות שמינות. להתפשט, נכון, ולתפוח. אנחנו לא רוצים שהן ידבקו אחת לשנייה. נכון, ולכן אנחנו מעדיפים להשאיר רווח, נכון? הנה.
בבקשה. רוצה לקחת את זה? קחי. ואחרון חביב. למרות שיש פה בקושי. סבתא אוספת את כל מה שנשאר, אנחנו לא נוותר לו, יהיה מאפין חמוד. לא ענק, אבל חמוד. את זוכרת שעשינו את הקציצות ואחת קציצה ענקית? נכון. נכון? באיזה סרטון זה היה? אני לא זוכרת. טוב, אורית תשטוף ידיים ותכף נחזור. ביי. ועכשיו כל מה שנותר זה להוסיף עוד כמה חתיכות קטנות או גבינה צהובה מגורדת מעל. או קצוצה. כן, קצוצה, ערימה קטנה. זה נמס מעל וזה נותן המון המון טעם, זה נהיה כמו פיצה קטנה. רק שזה מאפינס. רק שזה מאפינס. אז עכשיו אנחנו הוצאנו את כל המאפין זיתים. מאיפה הוצאנו? מהתנור. נכון, אני רק אומר, תיזהרי, זה חם מאוד עדיין, שאפינו את זה במשך חצי שעה ב-175 מעלות, טורבו, והנה המאפינס מוכנים, מקסימים, שחומים, ריחניים, גם התחתית, אתם יכולים לראות. פשוט כיף, זה יתקרר טיפה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, וביי. ביי. ביי.